אני רוצה להמליץ עכשיו ולהראות ולהדגים התקנה של עורך תוכן, דעתי הטוב ביותר שיש למערכות ניהול תוכן בכלל, והוא נקרא JCE. העורך תוכן הרגיל שמגיע עם הג'ומלה, טייני MCE, הוא אחלה עורך וראינו שאפשר לעשות אותו דברים, אבל הוא מוגבל יחסית ובמשימות קצת יותר מורכבות ביחס למה ש-JCE מסוגל. אנחנו נראה עכשיו את JCE ואת היכולות שלו. אז קודם כל, מאיפה מורידים JCE? כותבים JCE בחיפוש בגוגל, ובתוצאות אתם מקבלים די מהר את JCE, Content Editor for Joomla. ואם אני מגיע לאתר עצמו, אז אני מגיע גם לאפשרות להוריד את הדברים, ואני רוצה להוריד את האדיטור עצמו, ואני יכול להגיע כאן לגרסאות השונות. אני מדבר על, אנחנו עובדים גרסה ג'ומלה 1.5, אז אני כמובן מבקש מכאן. מה שחשוב לזכור זה שאנחנו רוצים להוריד שני קבצים. ל-JCE יש שני קבצים, קובץ קומפוננט שאותו אני מוריד מכאן, וקובץ פלאגין שגם אותו צריך להוריד. אז הנה אני מוריד את הקומפוננט ואני מבקש לעשות סייב, וקובץ פלאגין תכף נגיע אליו גם כן, אנחנו נמצא אותו עוד מעט, פלאגין JCE שאני מוריד אותו כאן, ואני מוריד אותו מכאן ועושה סייב. אחרי שגמרתי להוריד את הדברים האלה, אז אפשר לעבור להתקנה של הדברים, ואני עובר למנהל שלי, לבקאנד של המערכת, install and install the extensions, browse, מגיע למקום שבו הגיעו הדברים, ואני רואה את שני הדברים האחרונים שירדו לי. אני בוחר בקום JCE, open, upload and install, וההתקנה הצליחה, וכמובן צריך להתקין גם את הפלאגין, אז שוב install and install, browse, plugin JCE, upload ו-install, ו-install. וגם ההתקנה שלו הצליחה. עכשיו, כדי שהאדיטור הזה יעבוד לנו, אני צריך להגיד שהוא יעבוד, ולכן אני הולך אל ה-control panel, ל-global configuration, ובדיפולט WYSIWYG אדיטור אני מבקש את ה-JCE, ואני רואה שהוא נמצא כאן. אני עושה סייב, בואו נלך לראות. קודם כל בקומפוננט אני רואה שה-JCE מותקן, ויש לי לוח בקרה שלם רק בשביל האורך הזה, עם אפשרות להתקין בו תוספים מתוספים שונים, אולי אני אדגים אותם בהמשך. ובואו נראה אם האדיטור הזה עובד. אני הולך לארטיקל מנג'ר, אני כאן עם מערכת חדשה, נקייה, אני עושה ניו, אני מקבל את האדיטור החדש, זה JCE, עם הרבה מאוד אפשרויות שלו, שמיד נזכור את רובן. אז עד כאן התקנה של JCE. אם ה-JCE לא עובד לכם מסיבה כזאת ואחרת, שווה לבדוק ב-Extensions, ב-Plugin Manager, האם האדיטור JCE, יש לו V ירוק כזה. אם תמצאו אותו עם אדום ו-X, תלחסו לחיצה אחת שתהיה לו V ירוק, ואז הוא יפעל לכם כמו שצריך. עד כאן לגבי ההתקנה של ה-JCE, אני מיד אדגים בווידאו נוסף כיצד אפשר לעבוד עם הדברים האלה. אדגים את JCE, אני אשתמש באתר קיים שאני מנהל אותו, ואני אדגים את היכולות שלו, בגלל שיש כאן כבר לא מעט תכנים שאפשר לעשות איתם. אז אני עובר למנהל תוכן שלי ומבקש לעשות מאמר חדש, ומקבל את ה-JCE שלי מסודר. אצלי עוד הוספתי לו תוספות שונות שמאפשרות לעשות, לשים גם סרטים ומנהל תמונות משופר, אפשרות לעשות אייפרמים ודברים כאלה. ואני אתחיל עם הדברים הפשוטים. יש לי טקסט בקופי ואני רוצה לצרף אותו, אז אני משתמש ב-Paste for Word, שזה ראינו גם ב-Tiny MCE. ואני מכניס את הטקסט, אני כמובן יכול לבחור אותו, ליישר אותו ולעשות אותו בכיוון ימין לשמאל, ויש לי טקסט. זה עד כאן ראינו את הדברים. אחד הדברים המעניינים יותר שאפשר לעשות, זה הנושא של הקישורים. אז אני יכול לבחור טקסט מסוים, ולהגיד שאני רוצה לקשר אותו.
וכאן מגיעה הגדולה, הגדולה באמת של ה-JCE. אני יכול לבחור URL מסוים ולכתוב כאן HTTP ואיזשהו אתר חיצוני שאני רוצה לקשר אליו, אז זה כבר היינו גם במקומות אחרים. אבל לפעמים אני רוצה לקשר לאיזשהו קובץ פנימי שכבר העליתי, לתמונה מסוימת, לקובץ PDF או למשהו אחר שהעליתי אותם כבר לאתר, ואיך אני אעשה את זה? זה או שאני אדע איפה הם נמצאים ואת הקישור ואת הכתובת הארוכה, אבל JCE נותן לי אפשרות לדפדף מכאן ולבחור מבין הקבצים שנמצאים בספריית סטוריז עם התקיעות הביניים, לבחור קבצים. אז אם יש לי שם תמונות, אז אני יכול לבחור תמונות, אבל אני גם יכול לעשות קישור לקובץ PDF, אם אני מוצא קובץ PDF, לעשות insert, ואז אני רואה בדיוק את הלינק שבו זה נמצא, images stories חמת גדר נקודה PDF, לעשות insert, ויש לי קישור לקובץ PDF. אפשרות אחרת, אם אני רוצה לקשר למשל למאמר אחר במערכת, דבר שהוא בלתי אפשרי לביצוע עורכי תוכן אחרים, JCE מאפשר את זה שוב בקלות רבה, אני מסמן לי טקסט שאני רוצה לקשר, ואני בוחר שוב את המקשר שלי, וכאן יש לי קונטנט, לאיזה קונטנט אני רוצה ללכת, אני לוחץ על פלוס, אני מקבל את כל המדורים שלי, במקרה הזה זה אתר שיש לי פה לא מעט מדורים, אני אלך למשל לוועדות, ואני אלך למשל לוועדת גינון, יש לנו גינון כאן או משהו כזה, יש לנו גינון, אני מקבל את הקטגוריה של כל התכנים שיש בתוך הקטגוריה עצמה, ואז אני יכול לבחור את הפריט עצמו, אני מקבל לכל הכתובת הארוכה שלו, אני לא צריך לזכור אותה, פשוט דפדפתי דרך המקומות אלה, אני עושה insert, ואני מקבל קישור למאמר דרך האדיטור. אני חושב ששני הדברים האלה, אלה בעצם הגדולות העיקריות של האורך הזה. כמובן שיש אפשרות לערוך את ה-HTML של הקבצים מכאן, למי שרוצה לערוך HTML. יש עוד יכולות נוספות גדולות מאוד בתחום של עריכת CSS לדברים עצמם. זאת אומרת, יש לי כאן איזשהו אזור מסוים, ואני יכול לערוך CSS מלא לאותו אזור. הדברים שאנחנו רואים בדרך כלל בתוכנות מתקדמות, כמו Dreamweaver וכו', זה בעצם מאפשר לי לעשות כאן את כל הגדרות ה-CSS, ואני יכול לעשות כאן קישורים בצבע אחד ובצבע אחר ובצבע שלישי, למשל באותו פריט תוכן שונה, הכל באמצעות עורך ה-CSS למשל שנמצא לי כאן. יש כאן עוד הרבה אפשרויות אחרות מבחינת טקסטים, וכמובן בתוספות ובתמונות, ואפשרות להכניס מדיומים שונים שהם גם סרטים למשל, מצורות שונות כמו למשל פלאשים, קוויק טיים, דירקטור, ווינדוס מידיה פלייר, ריל מדיה ו-DBX, הכל לשלב בתוך האתר שלכם, ושוב בקלות רבה בלי לדעת את כל ה-HTML הנדרש לכך וכו'. עורך תוכן מאוד מאוד מומלץ ושווה לעבוד איתו.